לא שלום. זה חייזר! איזה חייזר? זה מה שאז אמרתי לך שראיתי? זה צלחת מעופפת, חבר'ה! כן, זה צלחת מעופפת. זה צריך להביא את זה לרופא משפחה חקי. זה צלחת מעופפת, חבר'ה, תצלמו את זה! נו, איפה חקי? תצלם את זה. איזה טוב שחייזרים מוציאים. למה את בלחץ? אני מקווה שעשית זוג. עשיתי. זה ממש לא צלחת מעופפת, מה אתם מדברים? זה שגן, זה טרף. תסתכלו על הטבעת. רוצה שאני אקרא לו? רוצה שאני אקרא לו? קדימה. קדימה, תקרא. אז מה זה? מה זה, נו? זה סוג של מטוס. זה מטוס, זה דבר מטוס? מה פתאום? זה צלחת מעופפת, מה שזה? אתם רוצים לראות מה אני קורא להם? יכול להיות חייזר. מה יכול להיות? מה הדבר הכי גדול? זה שק, הוא לא טס. מה הדבר הכי גדול? זה יכול להיות מצלם לעיתונות מחר חבורה של יושבים בטלנים. כן, ראתה צלח מעופפת. זה לא צלח מעופפת. זה ישראלי, רציתי רשתי. רואים אותה? מעניין. כן, אני הייתי שם, אני כבר באתי